אדם רוצה לטעות. אולי זה טוב, כי זה אנחנו באחד. לא, אדם רוצה לטעות. גם טוב, אם יש עוד אדם זה טוב. הוא אומר שאין שאלה. הוא אומר, לא, זה בכלל אחד, אין שאלה למה זה טוב. זה לא טוב, זה לא רע, וזה גם לא טוב. זה אחד. אני רוצה לגלל. צדקת יותר מהתשובה שרציתי לענות אפילו. הוא אמר, הוא אמר, אני שואל, אני שואל מה טוב בזה. הוא אומר, זה לא טוב, אבל זה גם לא רע, זה אחד, אין שאלה בכלל. התשובה האמיתית, נכון, והוא צודק, אז הוא נראה לנו תזכורת. לא, רציתי להגיד לגבי שאלת את הסיבה. שאלת את הסיבה למה יש את מה, יש נפרד אותך. השאלה היא, האם מחויבת שתהיה סיבה? מי אמר שמחויב שתהיה סיבה? הוא פיקח. לא יודע. אוקיי. אבל אם אין סיבה, זאת אומרת שיכול להיות, זאת אומרת שיכלה להיות סיבה. אין סיבה, אין סיבה. כשאתה אומר אין סיבה, זאת אומרת שיכלה להיות סיבה ואין סיבה, נכון? יכול להיות שיש סיבה ואין סיבה. זאת אומרת אין סיבה. זאת אומרת שיכלה להיות סיבה. יכלה להיות. כי אם יש לנו אין סיבה, זאת אומרת שיש לנו גם סיבתיות. אז מה הסיבה שאין סיבה? מה הסיבה שאין סיבה? לא תגיד אין סיבה. אבל יש לנו גם את הסיבה, וגם את אין סיבה. אז אני מדבר ביניהם. אולי יש. בואו נתקדם. טוב, אז בואו תראו. אז התשובה היא כזאת, מה אנחנו שואלים? אנחנו שואלים מה טוב באמונה. אז את התשובה האמיתית, ענה הבחור חכם באדם, אמרנו את התשובה האמיתית. התשובה האמיתית היא שאין לזה תשובה, אבל גם אין שאלה. אין הבדל בין אמונה לשכל, לזה, לזה, אין הבדל בשום דבר. שום דבר, אין שום שאלה. זאת התשובה האמיתית. עכשיו, כל התשובה שאני אתן עכשיו, זה רק אחרי שיש לנו אמונה, אני אסביר מה טוב באמונה. מה טעם? כן, כן, כן. מה טעם? רגע, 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 תקשיבו. הוא שואל שאלה, הוא אומר, אם זה הכל אחד... לא, אתה סבל אותה עכשיו. תקשיב, אני רוצה להסביר את השאלה שלך. אתה אומר, אם זה הכל אחד, אז למה אתה... אז אני אומר לך, ובגלל שיש לך אמונה, אני אסביר לך באמצעות האמונה למה יש אמונה. אתה אומר, אבל למה? אבל זה כל אחד, למה אתה צריך להסביר באמונה? למה יש אמונה, נכון? לא. על זה בדיוק אני רוצה לראות, כי אני רוצה להסביר לך למה יש אמונה. לא, אתה אומר לי ברור שאני מסביר לך משהו שהוא אמונה. אז מה אתה? אז כאילו... זה בדיוק מה שאני מנסה עכשיו לענות. מה אתה? ולהסביר דברים בצורה של אמונה. מה אתה בעצם אומר? אתה הבנת? זה בדיוק אותו שאלה. אתה אומר, כן, אבל אם בסוף זה אחד, למה אתה צריך לענות לי בתשובה של אמונה? תגיד לי שזה אחד וזהו. אבל אני לא מבין את האחד. אז תסביר לי את האחד, לא, כי אני אומר לך, אני אתן לך תיאוריה שלמה, מה טוב באמונה, אבל את זה עצמו נסביר לך באמצעות אמונה. אז אתה אומר, אבל למה אני צריך את זה? תשובה נכון, אתה לא צריך את זה, אבל למה בכל זאת צריך? אני אומר לך, לא, אני כן אסביר, אתה אומר, אבל למה צריך? עכשיו אני אסביר לך, למה יש אמונה? אז מה התשובה? זה גם אמונה. מה? נכון, אני אומר לך, במסגרת האמונה, במסגרת השכל, אני אסביר לך מה טוב השכל. אתה אומר לך, ההפך שלו זה שזה אחד. נכון, ההפך שלו גם נכון, אבל ההפך המוחלט שלו שאין הבדל. זה המוחלט. עכשיו, למה יש לנו אמונה? אז הנושא הוא כזה. מהצד שהכל אחד, לא יכול להיות יתרון לזה שיש אמונה. כן, יתרון על חיסרון. מהצד שזה אחד הכל, אין הבדל בין יש אמונה, אין אמונה, לא יכול להיות יתרון. עכשיו, מהצד שזה לא אחד, יש יתרון לזה שזה אמונה. מה היתרון? מאוד פשוט. בזכות האמונה יש יותר מקום ויותר זמן שבתוכו אפשר להנות. גם בן אדם אומר, מה את אמרת קודם? אני רוצה להאמין שהמקום הזה מתאים לי. זאת אומרת, את רוצה שיהיה כמה שיותר מקום שטוב לך, נכון? טוב. בן אדם רוצה שיהיה כמה שיותר מקום, כמה שיותר זמן, שיהיה לו בן טוב. עכשיו, אם לא הייתה אמונה, מה היה קורה? בן אדם כל הזמן היה בחוויה של אחדות, הוא לא מאמין לשכל של עצמו, הוא בחוויה של אחדות, אבל אז הוא גם לא יודע שטוב לו. האם זה רע שהוא לא יודע שטוב לו? לא. האם זה טוב שהוא לא יודע שטוב לו? לא. ואף על פי כן, מהצד שלנו, זה יותר טוב שהוא יודע שטוב לו. נכון? עכשיו, בן אדם שאין לו שום אמונה, והוא לא מאמין לשכל של עצמו, בעצם אין לו חוויה של מקום וזמן. איך את יודעת שיש פה חדר, שיש מקום? כי את מאמינה שזה פה, זה שם, אז יש מקום. אם פה ושם היית רואה את זה באותו מקום, אולי זה... עכשיו, אם את היית רואה שפה ושם באותו מקום, היית חווה שיש מקום? אם את היית חושבת שאתמול ומחר זה אותו רגע, על הזמן? זאת אומרת, ואולי זה ככה?
אני מאמינה שמה שאני רואה את התמונה הזאת זה אתמול, מה שאני רואה את התמונה הזאת זה מחר, נכון? אני מאמינה שזה פה זה שם. זאת אומרת, בזכות האמונה יש לנו בכלל מקום וזמן. בזכות האמונה יש לנו נפרדות, ובזכות האמונה יש לנו מקום וזמן שבתוכו אנחנו יכולים לדעת שטוב לנו. אבל כדי לדעת, שנייה, אבל כדי לדעת שטוב לנו, אנחנו חייבים שיהיה לנו טיפה רע. ולפעמים זה הרבה מאוד רע. זה כל הקטע. בזכות, אם לא היה שום אמונה, לא היית יכול לדעת שטוב לך. אבל עדיין כל זה סיפור שלא ברח לי, זה בגדר האמונה. וכל זה, זה מהצד של השכל. של כל מה שמסביר לך זה בשכל. אבל במוחלט, אין שאלה בכלל. אין אמונה במוחלט? במוחלט האמונה, אין. האמונה הזאת... יש גם אמונה. למה לא? האחדות האמיתית מתחילה מהאמונה. ואתה בחור פיקר. עכשיו בוא נתקדם. נכון? אתה צודק. עכשיו בוא נתקדם. מה הבנו? עברנו ככה. בזכות האמונה יש יותר... תראה, אין מלך בלא עם. נכון. מה? יום עוד פיקח. כי בדרך כלל שאני אומר לו פיקח, אחר כך אני נותן לו קונטרה, ועכשיו אני נותן לו פיקח בלי הקונטרה. לפעמים לא אומרים פיקח, זה ממש שוב, טוב שלי. טוב, תסתכלו. אין מלך בלא עם. אלוהים היה מלך, והוא היה מלך, הוא ידע שהוא מלך. אבל מה עדיף, שתהיה מלך, או שעדיף שתהיה מלך ושיהיו טריליון אנשים שיגידו לך מלך? אבל אם הוא ידע שהוא מלך... רגע, שנייה, תקשיב, בוא תקשיב, תקשיב לשכל שבדבר, תקשיב. אלוהים היה מלך. הוא המלך. אם אין עם, אין מלך. מי זה אלוהים? אתה היית אלוהים. פעם לפני זה היית אלוהים. עכשיו היית מלך. אמרת, איזה מלך אני, רק אני קיים. ניח. בסדר, בדימוי, כי זה הכל בשכל שלנו. אז אמרת, כן, אבל מה זה שווה אם רק אני קיים? אני רוצה שיגידו לי שאני קיים. אז אמרת, אני עכשיו אברא אין סוף ישויות שיגידו לי שאני קיים. עכשיו, מאיפה תברא אותם? אז לקחת את עצמך, חילקת את עצמך לנסוף חלקים, אמרת, עכשיו כל אחד ואחד מהחלקים האלה תמיד יגיד לי שאני... כאילו אמרת, אני אגיד ליד שמאל שתגיד לי שאני המלך. עכשיו, אז מה בעצם עשינו לכאורה? יש לנו עכשיו אופציה שאין סוף ישויות יגידו לך שאתה מלך. אבל אז גם יש אופציה שאין סוף ישויות יגידו לך שאתה לא המלך. למה? אולי הם רוצים לכפור בך. כי ברגע שיש לך אופציה שמגידו לך שאתה המלך, אז עכשיו בוא נלך עוד דבר. אלוהים היה לבד. מי זה אלוהים? את לפני שלשום היית אלוהים, בסדר? עכשיו, אלוהים לבד. טוב לא מוחלט. אלוהים אומר, טוב לי, בא לי שלי יותר טוב. איך אני יכול לעשות יותר טוב? זה הכל בדימויים שלנו, כי באחד גם אין אלוהים, אין תודעה, אין כלום. אלוהים טוב לא מוחלט, ואז הוא אומר, וכל מה שאני אומר גם אפשר להסביר הפוך, כי תכף בספר יש פרק שמסביר שאלוהים ברא את העולם כי הוא היה לא רע, אחר כך נסביר. בוא נלך על הרע קודם. אלוהים היה לא רע. היה לבד, היה לא רע. אמר, אני רוצה להשמיד את עצמי. איך אני יכול להשמיד את עצמי? לקח את עצמו, חילק את עצמו לאינסוף חלקים. רצה להשמיד את עצמו. מרוב שהיה אלוהים רע, מרוב שהיה לאלוהים רע, הוא ניסה להשמיד את עצמו. הוא אמר, נמאס לי להיות אחד, אני רוצה שיהיה אינסוף נפרדות. זה דימוי, יש על זה בספר הסבר, שנקרא ההתאבדות של אלוהים. אלוהים מנסה להשמיד את עצמו ונהיה עולם. עכשיו בוא נסביר את זה הפוך. אלוהים, ואז אפשר להגיד, ויצא מזה דברים טובים. כי נכון שהוא רצה להתאבד, אבל יצא מזה דברים טובים, כי יש בעולם הזה גם דברים טובים. עכשיו אפשר להגיד הפוך, אלוהים היה לו טוב, ואז הוא אמר, לא מספיק לי שאני אלוהים אחד, בוא אני אשכפל את עצמי לאין סוף אלוהים. אבל הוא אומר, אבל איך אפשר? אבל אני בגודל אינסופי, איך אני יכול לעשות אין סוף אין סוף פעמים? הוא אומר, אבל אני אלוהים, אני יכול לעשות הכל. אז אני עכשיו אקח את עצמי ויעשה אין סוף אלוהים שהם יהיו אלוהים אחד. והוא עשה. כל אחד ואחד ואחד, זה אלוהים. אבל ברגע שאתה כבר פיצלת, עכשיו יש גם את האופציה שהוא אלוהים הזה, יריב עם האלוהים ההוא, והוא יגיד ככה והוא יגיד ככה והוא יגיד ככה. אבל אתה בסיפור אמרת שמי שחושב ככה הוא שקרן ומשוגע. אם אתה חושב על דבר שהוא רק ככה, זה שקרן ומשוגע. אם אתה מבין בסוף שזה אחד, אתה חכם. אמרת שקר. כל, גם מה שאתה אומר, גם מה שאני אומר עכשיו זה שקר בעיקרון. אמרתי את זה מההתחלה, אמרתי שאני מסביר את הכל בשכל, לא אמרתי את זה. כן, כן, אבל אפילו בשכל. אבל אפילו בשכל זה, אם אתה אומר שאלוקים, הוא צריך לעשות את זה, לפצל, בשביל להרגיש את מה שאתה עושה. אני אמרתי שבלוגיקה זה לא... לא, בלוגיקה שלך זה לא עובד. בלוגיקה. יש מלא אנשים שבלוגיקה שלך זה עובד אליי, אבל יש מלא אנשים שמאמינים שאלוהים טוב דרכו להטיב, זה עובד להם מצוין בלוגיקה. כן, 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 אני מתאמר. מה אתה עכשיו עושה? אתה בעצם מראה לי... לא, לא עכשיו, אחר כך. מה, קודם כל מה אני מצליח להראות? מה עכשיו אתה בעצם... מה אתה בעצם עושה עכשיו? אתה בעצם מראה לי שאני צודק, כי אתה אומר לי, אבל אם תשתמש בשכל עד הסוף, אתה תראה שמה שאתה אומר עכשיו זה לא אמת, כי בסוף זה אחד. זה בדיוק מה שאני אומר, נכון?
מה אתה בעצם אומר? אתה אומר, תראה, אני נותן תיאוריה, אתה אומר לי, אבל אני תשמע שאתה עושה את זה עד הסוף, אחר כך תבין למה אני צוחק, כי יש משהו שאני יודע שאתם לא יודעים. זה זה, זה לכם זה. זה לא אופר. טוב, אתה הבנת את הנקודה? אתה מנסה להסביר לי שמה שאני אומר, שבשכל עד הסוף מתברר שזה לא נכון. זה בדיוק מה שאמרתי קודם. אמרתי שבשכל עד הסוף זה לא נכון, אבל באמונה זה נכון. מה שאני בעצם מה להגיד, שבזכות האמונה יש לך יותר הזדמנויות לגלות שאתה אלוהים. כי אם היה לך רק שכל, לא היית יכול לשכוח שאתה אלוהים, אז לא היית יכול לדעת שאתה אלוהים. בזכות זה שיש לך אמונה, בזכות זה שיש לך שיגרון, בזכות זה שיש לך שקר, אתה יכול לשכוח שאתה אלוהים, אז אתה יכול לגלות כל פעם מחדש שאתה אלוהים. אלא מה? שכשאתה יכול לשכוח שאתה אלוהים, אז הרבה פעמים אתה שוכח שאתה אלוהים. כן. הבנו את הנקודה. זה, לכן זה נקרא שהרע הוא טוב מאוד. הוא לא טוב, הוא טוב מאוד.